יהודה לוי ושלומית מלכה. הפעם תפסנו אותם בארוחה מושקעת, וגילינו שבאמת הם עלו שלב ביחסים, גפן ברקאי במערכת יחסים חדשה, ולמי יש יחסים מורכבים עם האינטרנט. הרב שלי במסעדה שלי אז בכלל מרגש כפליים. זה לא פלא שאומר מילר במצב רוח טוב, מסעדה שלו הייתה מלאה אתמול באנשים, אבל הפעם לא מדובר בסועדים, אלא חברים שהגיעו לפרגן לקולקציה החדשה שהוא ואשתו שירן קדר עיצבו לרשת רנואר. קולקציית גברים הפעם, הם קודמת הצגנו רק טישרטים, עכשיו זה קולקציה שלמה, חולצה שאני לובש, המכנסיים, נעליים, כל מיני כאלה. יש לכם קטלוג שלם לבחור, אני אעשה לכם הנחה. זה בכיף. את הקולקציה עומר ייצב יחד עם שירן, אבל בבית מסתבר היא זו שלובשת את המכנסיים, שלא. בוא נגיד לא קניתי בגד כבר כמה שנים, זה רק כי אין לי מושג, אני מחכה לילית כשאני קם בבוקר בגד ליד המיטה. ומה אתה עושה עבורה חוץ מלבשל? למה חוץ? מספיק לבשל ומעניק אהבה, המון אהבה. האורחים במסעדה כללו כמובן גם את הפרזנטורים של רנואר, גפן ברקאי, ניבר מדר ויהודה לוי, שהגיע עם בת הזוג שלומית מלכה. שלומית אמנם משמשת פרזנטורית של המותג המתחרה, אבל קיבלה מהבוס אישור מיוחד להגיע. למה? במיוחד בגלל שהיא שלומית מלכה, אבל גם בגלל שהמארח הוא חבר ותיק. את שלומית הכרתי כשפתחתי את שולחן ושהיא התחילה לאכול פה בערך כל יום עד היום. בינינו חברים מאוד מאוד טובים. אתה יכול לספר ליהודה איזה סוד או שניים עליה? עלילה, אני לא מתערב בזוגיות המהממת שלהם. אני שוב מתאר, משחק עם הלב. ותגידו מזל טוב, כי הזוגיות של יהודה ושלומית עלתה שלב. הם עכשיו הורים טריים, ואת סימני ההורות כבר אפשר לראות. מה זה הסריטה הזאת? מה עשית לו? זה לא אני, אנחנו אימסנו כלבה חדשה. והיא קטנטונה, ויש לה ציפורניים שנראות תמימות, אבל הן לא תמימות בכלל. וקוראים לה פלאיה, פלאיה אחזה פלייר וסרטה אותי, והיא הכי חמודה בעולם, ואני מאוהב בקשות גם. זה מהיום בצהריים. לא, זה דורבל. לא לאכול אותה. ואפרופו לאכול, בהתחשב בזה שעומר הוא עכשיו גם שף וגם מעצב אופנה, ניסינו להבין אחת ולתמיד מה הקשר בין השניים. אני עוד לא מצאתי את הקשר הזה, אבל יכול להיות, אתה יודע, כל אחד משהו משפיע עליו, מה שנותן לו השראה. האמת היא שזה באמת לא קשור. יצא המרצע. לא קשור. אין לי מושג. פשוט כאילו זה נורא מקום אופנתי וזה, אז מביאים אנשים מגניבים. כאילו, אתה יודע, אין באמת קשר בעיניי. הפרזנטור גפן ברקאי הגיע סולו, אבל כמו שמדורי הרכילות כבר הספיקו לדווח, בבית מחכה לו מישהי. עמית פרקש. מזל טוב על הזוגיות החדשה. תודה רבה. כמה זמן זה קורה? מעט. בחדש. איך נוצר ביניכם הקשר? זה נראה לי לשמור לעצמי. נגיד אם יש לך פרפרים בבטן. אתה יודע, תחילה של קשר, נראה לי שגם אצלך זה עובד ככה, לא? מקווה בשבילך. מי שלא ידע על הסטטוס הרומנטי החדש של גפן היא ניבר מדר, מזל שהיינו שם כדי לעדכן אותה. את מכירה את עמית פרקש, החברה החדשה של גפן? וואלה, לא פר, לא פר. זה אומר שאני וגפן לא ראינו אחת השני הרבה זמן. איך אתה ידעת על עמית פרקש וגפן ברקאי? הוא שם בכל פינה. די. תקשיבו, לפי דעתי מלא זמן לא הייתי באינטרנט, זה מה זה לא בסדר, אני צריכה להתעדכן. האירוע נערך יום אחרי הבכורה של הסדרה החדשה של יהודה, המדרשה, שזכתה להרבה באז לקראת העלייה שלה לאוויר. ראית את המדרשה? כן. מה דעתך? שמר יהודה לוי לא מאכזב. ואם היית חושב אחרת, היית אומר לי? אני מאמין שלא, אבל איזה מזל שאני חושב שהוא תותח, אז אני פשוט אומר את האמת. גבירותיי ורבותיי, ברוכים הבאים למדרשה. כשראית אתמול את המדרשה, מה עבר לך בראש? וואו, קודם כל שיש את הבן אדם הכי מוכשר בעולם בבית, והוא מדהים ומוכשר, והסדרה מהממת, כלילה וכיפית ומעניינת. אני ממש נהניתי. כל פעם שנייה שראיתי ועדיין נהניתי. ויהודה, מה, איך התגובות? התגובות מעולות, התגובות מעולות. עשינו רייטינג פוצץ לפנים. הביקורות היו חלקם כאלה, חלקם כאלה, אבל אנחנו לא מקשיבים למבקרים. אנחנו לא עושים את ה... לא מקשיבים לאנשים האלה. אבל הקהל מאוד אהב.